אני חושב שקודם כל צריך באמת ללמוד, לאהוב את הזמן שלכם עם עצמכם ומי שכרגע נמצא במצב שהוא לא יכול להיות עם עצמו לבד, הוא חייב להבין שהוא פשוט הוא לא אוהב את עצמו וחייב לקרות פה שינוי. כאילו זה אני בגיל 21-22 שהייתי יוצא מעשן, עושה סמים ולא הייתי יכול להיות לבד בבית. כאילו הייתי הולך למסיבה, חוזר נפגשים עם חברים, עוד נפגשים, עם חברים לא הייתי יכול להכיל את עצמי לבד וברגע שהתחלתי להתפתח עסקית, אישית וכן הלאה, פתאום התחלתי ליהנות מהלבד פתאום זה הכיף שלי, אני, אני חייב את זה. כאילו היום נגיד, אני חייב את הלבד שלי. אני יכול לשבת עם חברים, אבל אז אני חייב את הלבד, אתה בבית, להתנין את עצמי באנרגיות, זה סוג של... Uh, יש הרי שתי, שתי סוגים של אנשים, יש אינטרוברט ואקסטרוברט. לא יודע איך אומרים את זה בעברית ובשפה אחרת, אבל... אני למשל בן אדם שאני יכול לדבר כל יום עם אנשים, מהבוקר עד הלילה, עסקית, אבל כשאני בא הביתה אני חייב את השקט שלי. אני את השקט שלי, את הלבד, לשבת עם עצמי, להירגע רגע, לקרוא, להתאמן ו... עד שלא תלמדו ליהנות לבד, אתם גם לא תוכלו להיכנס לזוגיות שהיא נכונה. הרבה אנשים נכנסים לזוגיות כי הם לבד, נכון. כי הם בדד, כי קשה להם להיות לבד. ואז הם נכנסים לזוגיות כדי שמישהו יסגור להם את החור הזה. אבל אז הם מייצרים תלות בבן אדם, וכשאתם מייצרים תלות בבן אדם, הוא מתחיל לעצר קצת בלאגן בזוגיות. אז תלמדו ליהנות מהלבד, תאהבו את עצמכם, ואחרי זה אפשר להיכנס גם לזוגיות מתוך מקום חזק, של אחד ועוד אחד שבע ושלוש ולא... בוא תכיל את הבדידות שלי. נכון. משהו כזה. אה, העלית סרטון ביוטיוב שלך, שנשים צריכות להסתובב ערומות. נכון. מה זה אומר? אה... כאילו, אני מבין מה זה אומר, אבל <laughs> בוא נסביר להם מה זה אומר ולמה <laughs> ו... ומה התגובות שקיבלת אחרי זה. <laughs> אוקיי, אה, אני חושבת שאישה שאוהבת את... כל בן אדם שאוהב את... את... את עצמו, שאוהבת איך ש... שמרגיש בנוח עם הגוף שלו, <laughs> Uh, זה בן אדם שיותר קל לו גם להעלות את הביטחון העצמי, ובסוף, כמו שדיברנו מקודם, מבחינתי כל הצלחה בחיים זה השתקפות של ביטחון עצמי. כן. וזה עוד כלי, דיברנו על כלים להגב... להעלאת ביטחון עצמי וערך עצמי. אז ברגע שאישה מסתובבת... ערומה ורגע מקבלת את הגוף שלה כמו שהוא, הרי נשים כל הזמן מסתתרות, אה, לא כולן, אבל רוב הנשים נכון. מסתתרות, מתביישות. עכשיו זה משהו שלקחתי מהדוגמנות, אתה יודע, אתה אה, מחליף בגדים, אתה, זה הגוף, כאילו, כן. עכשיו אנחנו מלא בנות בחדר, אתה רואים, רואים את הגוף שלך, ואתה אמור להרגיש איתו שלם ובנוח. Mm -hmm. עכשיו, אם אני כל הזמן מסתתרת, כל זה מחביעה, וכל הזמן מחביאה, אז אני אוטומטית כל הזמן... מורידה מעצמי מעצמיה. Mm -hmm. אני, אני דורכת על הערך העצמי כן. שלי, כי אני לא מרגישה בנוח. עם, עם הדבר הכי חשוב, עם הכלי הכי חשוב, הרי הגוף שלנו משרת אותנו ביום-יום שלנו. הוא המכונה שלנו, הוא mm -hmm. מה שאנחנו צריכות ביום-יום, ואם כן. אני לא מרגישה שלמה עם זה, אני לא אוהבת את מה שיש. עכשיו, גם אם אני לא אוהבת, אני תמיד יכולה ללכת להתאמן, אבל אני קודם כל צריכה רגע, להתאמן... רגע, אז מה התרגול? כאילו, אני עכשיו בבית. להסתובב ארומה. פשוט להסתובב ארומה. קודם כל, אני מאמינה שצריך לישון ארום. בסדר, זה, אגב, גם הרומה. גברים, גם נשים, כן? כן, כן, נכון. ממש, להסתובב ערומה, להסתכל על עצמך בבוקר במראה okay. שאת ערומה, קבל רק את הגוף שלך כמו שאת ולאהוב את זה. אוקיי. Okay. Okay. ונניח ואישה עכשיו, ישנה ערומה, קמה בבוקר, הסתכלה במראה, ולא אוהבת מה שהיא רואה. זאת <laughs> לא המציאות, לא אוהבת. מה היא צריכה לעשות? אז קודם כל היא צריכה לעשות כל דבר ממקום. שלם, כי אם אנחנו כואבים כועסים על עצמנו, זאת אומרת, אם אני יואב, לא אוהב את מה שאני רואה, ואני אכעס על עצמי, ואני אגיד כאילו איזה באסה, איך את נראית, איך את זה, אז אוטומטית זה ילך למקום לא בריא. אבל אם אני רגע מקבלת את מה שיש, ואני אומרת, אוקיי, אני יכולה יותר טוב, אז מדהים. אז תתחילי לעשות פעולות, לכי תתאמני, לכי הרי בסוף, הכל, הכל אפשרי היום לשינוי. אם נכון? את רוצה לשנות משהו, תשני, אני לא מאלה שאומרים, לא, תקבלי את עצמך כמו שאת כן. וזהו. אבל כן, תתחילי את השינוי mm -hmm. ממק זו מי שאני, אני שלמה עם עצמי, אני כן מרגישה שאני יכולה יותר טוב. מדהים, אם את מרגישה שאת יכולה יותר טוב, לך היא תעשי פעולות. יפה. אוקיי. הרבה, הרבה אנשים, אני חושב, שלא יודעים שיש מחיר ליופי. יש אשכרה מחיר ליופי, כאילו, נכון. לא, לא, לא מדבר כאילו גם כספית, אלא ברמת ההשקעה. כאילו, רמת ההשקעה של נשים משקיעות ביופי שלהן, לרוב הגברים אין מושג, נראה לי, גם במספרים <coughs> כמה זה עולה, אוקיי? אני מקווה מאוד שאם אתם בזוגיות אתם משלמים על הנשים שלכם על כל הטיפולים ואם לא אז חבר'ה זה הזמן <אבל>, <אבל>, אבל יש פה השקעה של זמן, של אנרגיה, של כל מיני אה, אה, ניתוחים משדרוגים שאנשים עושות שזה כאילו אחלה אבל צריך להבין שזה חשוב כי אה, כמו שאמרת הגוף שלנו זה הכלי רכב שמשרת אותנו בעולם אז כל מקום שאנחנו נכנסים אליו אין מה לעשות קודם כל רואים אותנו תמיד רואים אותנו ואם עכשיו לצורך העניין ניכנס לפגישה גבר כן, ניקח אפילו גבר ואז נכניס גם אישה. נכנס גבר שהוא נראה פיט והוא נראה טוב והוא נראה מה שנקרא אחד שמתאמן. אנחנו תוך 30 שניות יכולים לקבל עליו הרבה מאוד הנחות ולהגיד אוקיי, אז כנראה זה בחור עם משמעת עצמית. כנראה, אה, לא יודע, אה, הוא עומד מאחורי המילה שלו. יהיה לי יותר קל לעשות איתו עסקים. נגיד, כשאני נפגש עם מישהו שהוא שמן, הוא אומר את זה אמיתי. as is, אם אני יושב מול מישהו שמן, קשה לי לעשות איתו עסקים. כי אני יודע שהבן אדם לא יודע לדחות סיפוקים. הוא לא משקיע בעצמו, ואם הוא לא משקיע בעצמו, אני לא יודעת כמה הוא משקיע בעסק. ואלה שלושת הדברים שמאוד חשובים לי. אבל אם אני יושב עם מישהו שהוא פתאום מגיע והוא... ויש לו מה שנקרא גוף שהוא גוף טוב, אני אומר, אוקיי, okay, כבר אני סומך עליו. ככה. לפי דעתי גם אצל נשים, תיכנס אישה שהיא אישה יפה. הרושם הראשוני הוא... הוא רושם שקשה מאוד לשנות אותו. נכון. הוא נתפס בשניות. נכון, אי אפשר להחליף רושם כן. ראשוני. כן, אז אהבתי את מה שאמרת, שכאילו אם, אם מישהי הסתכלה במראה ואמרה, אוקיי, אני לא א אז סבבה, מה אני יכולה לעשות כדי כן להתחיל לאהוב את עצמי יותר? נכון. ולצאת לדרך. נכון. יפה. טוב, מה ההשקעה הכי גרועה שעשית בחיים? כאילו, השקעה ברמת ה... לא מדבר על כסף. אה, לא על כסף? כאילו, לא על כסף. יכול להיות גם כסף, אם יש איזשהו משהו וואי כן? אה, ההשקעה... זמן, אנרגיה, יודעת מה אפילו כסף, כן? תראה, יש... אני בסוף... אני בסוף מאמינה שכל דבר הוא שיעור. אני כן, אני מסתכלת על זה ברמה מאוד, כל דבר שעשיתי וכל כביכול כישלון שחוויתי או כל השקעה שהיא לא טובה, בסוף mm -hmm. הביאו אותי למה שאני היום. אז להגיד שזה גרוע, זה, זה קצת יהיה טעות, אבל אני כן, תראה, אחת הסיבות ש... אני כן אקשר את זה לכסף, כי אחת הסיבות שפתחתי, בסוף, תראה, אני לא ידעתי שאני היועצת עסקית mm -hmm. והעצמה נשית, אני לא כיוונתי לא לשם, זה באמת yeah. הגיע אליי. וחלק מהדרך שלי... Uh, פשוט הלכתי, uh, האמנתי למה שאני רואה ברשת, והלכתי ליועץ, ושילמתי לו 90 אלף שקל על יועץ עסקי שלא הביא לי כלום. הוא אמר לי, תעלי סרטונים, והוא אמר לי להתלבש צנוע בשביל להצליח. Okay. Uh, אני מקווה שהוא בכלא היום. <laughs> <laughs> לא, הוא לא. הוא עדיין... עדיין... יועץ עסקי מוכר. אוקיי. Okay. הוא יועץ עסקי מוכר. אז uh, זה השקעה מאוד... תראה, זה באמת לא הביא לי כלום ברמת איפה ששמתי כסף, מה שצפיתי לקבל, אבל זה כן הביא לי את התובנה, וזה כן קידם אותי למה שאני היום. אז אני לא מסתכלת על דברים בצורה שהיא על הפנים שעשיתי את זה, אבל כן, זו לא הייתה השקעה כספית נכונה זה השיעור. אז. כן, זה השיעור, okay. חד משמעית, היה שיעור. Okay.